היי, פלונג'. אז ישי, תביא מעיל, יש לך? היי. מה? גם לא הבאת שום מעיל? פה בוונציה. לא הבאתי כלום, כלום. יום סגרירי קל. עכשיו יש ריבים על אם לקחת מעיל או לא, אנחנו לא ניקח מעיל. אם זה הדברים שלי גם מתרסים שם, אז אני צריכה לה. מה, ספר. איפה אנחנו בוונציה? פשוט מדהים. לאן פנינו מועדות? יצא... מה? יצא קמפו סאו פאולו. ומה אנחנו הולכים לעשות שם? שם אנחנו הולכים לאכול פיצה. הלאה, לאכול פיצה. שלום חבר'ה. שלום. בלייד, מהצילום ומהאי. אפשר לראות את החבר'ה פה משתוללים. מה, אתה... בינתיים כן. מה, איש, אתה הולך על זה? הגענו לפה עם שתי סירות. סירות כאלה. אם נופלים מגיני, יש לי דג ענק. אם נופלים קורות לעץ, אז זה ממש לא עובד. יש פה איזשהם תוכניות לטפס על עצים. תביא את הצ'קו, את הסנדלים. צ'קו, חכה לי. כן, ג'י. יש להם בדואי. אתם לא, אורי, אתה לא קופץ משם, כן? לא, אני רק שחרר את הפס. למה? זהו, אולי יש לי פחדי גבעים, מה אתה חושב? לא, יפוך, כן. אני לא חושב, אני יודע שיש לך. מאיפה אתה יודע? אורי, תבדוק שזה מספיק חזק. אורי, צריך לבדוק שזה מספיק חזק. זהו, מאיפה אתה יודע שיש לי פחדי גבעים? אורי, תנסה למשוך את זה ככה, לראות שזה מחזיק אותך. אני כבר פה כבר? לא, לא, ממש לא. לא, לא, אורי, מתכוון עם החבר, לא מתאים. זה לא מספיק עמוק, זוהר. בוא תעזור. טוב, זה מקום שנקרא, אני לא זוכרת, אז וואחד בנחל, שזורם בצורה בלתי רגילה. יאלי, תגידי שלום. שלום. כולם פה מצלמים. שלום, מצלמות. ממש. בוא נמשיך. אבא. אתה רוצה לספר לנו משהו? חבל על הזמן, חבל על הזמן. אני חייב להיכנס. את נהנית בנחל הקיבוצים? תסתכלו, נחל הקיבוצים, האסי, תכף נגיע לניר דוד. סתם לא. אה? לא מצחיק? לא כזה. בלעתי לא מצחיק ליצנים הבוקר. זה מצחיק? לא, הנה, הופ, תסתכל לפה. הופ, מה זה נפל לי מצחיק? איזה מצחיק. פשוט התעסקות רבה בהומור. רגע. כן. נסע עם הגלגלים. ואנחנו עולים על... אבא, מה אתה עושה? נוהג, מה זאת אומרת? נוסע, נוסעים, לא? תעשה קסם. עלינו לרכבת, ראית? אוקיי, עכשיו תוריד אליי. הופה, איך זה קרה, מה? ראית מה זה? פה על הרכבת עכשיו. שים לב. סוחבת את האוטו. נפים מדהימים. חוזרים חזרה לטולמין. אין, אין, אף אחד לא חזר בהגן. זהו? יש משהו להגיד? בוא נגיד. תראה כמה עצים. מה אני? סאפלאק. למה? טולמין, לאף ככה מסתלבן. כולם סוחבים, רצים, עושים, אתה מסתלבן. סאפלאק, מה אני אגיד לך? חוץ זה, איך שקראתי לך עם הסירות, אה? אה, אתה רוצה שההיסטוריה תזכור שקראת אותי בסירות, אז בוא נספר להיסטוריה מה קרה. ככה, היסטוריה. הבחור פה למטה, הפסיד לי בסירות, הוא חתר על סירת מרוץ, ניצח, ואז החלפנו, ואז הוא אמר בוא, אני צריך גם סירה שנייה. ואז הפסיד, הפסיד כל כך מר וצורף ופער כל כך גדול שראו אותו מהירח כפר. זה הסיפור, אורי, אמרנו, למען האמת, קראתי אותך בשתי הסירות. לא נכון. ההיסטוריה, אתה רוצה להנציח את זה, זה לא ילך לך. נשאר עם משהו מעניין? לא. לא? לא. טוב. הצלם. יש לו איזה יופי בבלייד, בנהר שגורם לבלייד. לא, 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 ל
ישקה, מה המצב? ישי, מה קורה? תלמו אותנו קופצים. הלאב. היינו במים. מי היה במים? אבל רק בשביל לעשות פיפי. טוב. שלום. שלום. חבר'ה, זה מוסרט. ישי, אתה כמעט הפכת את הסירה. אתה יפתי, בואי בו. טוב, אבל תתקרב. בואי! אורילה, אנחנו צריכים להתחיל לחזור, רבע שעה ל... וואי, תשמע איזה הן, שי. שמעו אותך כאילו פצוק שלו. מי יודעי? שי, נביאים לפה הליקופטרים בגללך, שי. נו, בואי כבר. יורחים. נו! אלון! אבא, וזה! אני לא רואה פשוט מה אני מצלמת, זה כבר שחור. כן, זה קשה. צולמים, ואחרי זה מסתכלים. הבלייד. מה? תמונה מהאגם, הנה האי עם הכנסייה. והסירה השנייה, הצעירים, הילדים. כאן לילך ואני על סירה. מזג אוויר פנטסטי. אישקה, תרוץ, תעשה סיבוב, ואתה משחרר כשאתה מעל המים. יאללה. רחוק אבל, שלא תקע בעצם. אני חושב תעשה כמו אורי, יד אחת יותר טוב, ישי. יאללה, אישקה. עם יד אחת יותר טוב. זהו, איפה הוא רץ? מסביב לעץ. מה זה מסביב? מפה אבל מקדימה. מכאן, מהצד הזה, ככה. רץ עד החוף ונותן זינוק, כאילו. זה שני צעדים, ישי. ועזוב! הופה!